אז ככה, למי שלא יודע, לא מכיר או לא צפה ביוטיוב בחצי שנה האחרונה, רון הוא החצי השני שלי. אנחנו עובדים יחד כבר למעלה משנה. הוא מפיק, צלם, עורך, מנהל, יוצר תוכן, שחקן, חבר, ובקיצור, הכל. הילה קוראת לו רון בוט. היום אני הולך להחזיר לו על כל המתיחות שהוא עשה לי, וזה הולך להתנהל ככה. רון עומד להגיע אליי ליום צילומי ולוג. כשהוא יגיע, הוא יפגוש לראשונה את בועז, השחקן שלו, שישרק את המחליף שלו. אני אעשה להם היכרות קצרה, ואבקש מרון ללמד את בועז כל מה שהוא יודע. מדי יום, רון מגיע אליי ועל המחשב אני משאיר לו מסמך לוז לצילומים. רק שהפעם, נחכה לו על המחשב הודעה קולית ששלחתי לבועז לילה לפני, בה אני מספר לו שאני עומד לפטר את רון ושבועז הוא המחליף שלו. מה תהיה התגובה שלו? איך זה ייגמר? צפו עד סוף הסרטון, ירשמו לערוץ, תנו פה ביג לייק למטה, ותכתבו בתגובות שסיימתם. ולוג נקמה לרון, מתחילים. טוב אלופים, אז מה שלומכם? כאן בנזיני, וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה. רוצים לפרשן אצלי? תותחים, אחי, תשאי את המצלמה, תעשי בלוגים בעצמך. אני בא יותר שבא. את מתה. היום אני הולך להחזיר לרון טרויאן על כל מה שהוא עשה. מה עושה לך? תגידי, את מסתלבט? כן, בבקשה. אתה מסתלבט אותה. איך אתה מסתלבט אותה? מה אתה תותח? שגנבו לו הכל. רון עשה לי מתיחה ביוטיוב, הסרטום הזה. בוא לכם, אני עכשיו הולך להתקשר ליקיר כהן, הוא בעצם שותף שלו למתיחה. שמעת מנה, לא מנה. רון, אתה מתוח. רון! די, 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 די. עכשיו הבנת מה הוא עשה לי? חתיכת תות, מה שנקרא. בקיצור חברים, היום רון הולך לשלם את המחיר במתיחה מטורפת שהכנתי לו. אני באמת לא יודע איך הוא יגיב, כי אני ורון חברים כאלה טובים, וזה הולך להיות מטורף. אז תשארו איתנו. מי שעדיין לא עשה סאב, זה הזמן לתת סאב למטה, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות שסיימתם. המתיחה של רון מתחילה בסרט. טוב חברים, בועז חשם לי שהוא עולה, הוא עוד שנייה יגיע לכאן לבית, אנחנו נכיר לכם אותו כי הוא השחקן שלנו. מיד אחרי זה רון אמור להגיע תוך 10 דקות. הנה, בואי. בוא מהר, אין זמן, כנס, רון אמור להגיע. אם דברים בחדר שלי, בוא למטבח, נעשה את זה אספר. בוא נותן להם מגיע. מה קורה אחי? מה נשמע? בסדר גמור. הקהל כבר יודע מה קורה במתיחה, אתה מבחינתך לא משנה מה, לא נשבר. סגור? אתה מבחינתך בא להחליף את רון, אחי. הוא מבחינתך עומד להיות מפותל. סגור? יאללה. אנחנו הולכים לספר לו שהיום יש את ולוג אתגר השוקולד, סבבה? יאללה. כולם מתנהלים רגיל, עושים את ולוג אתגר השוקולד, אתה שטוף אותו בשאלות, תהיה צמא למידע, איך עושים את זה, איך עושים את זה? תראה לו שמישהו בא להחליף אותו, תאיים לו על המקום. יאללה רון! בוקר טוב, מה נשמע? תגיד שלום לבלוג, התחלתי אותו בלעדיך. אה, בלוג, בוקר טוב, מה נשמע? למה אתה מתחיל ככה בבלוג בלעדיי? ככה, כי אתה מאחר. מתי היית אמור להיות פה? בוקר טוב. אנחנו הולכים... הוא לא מצטלם, אבל הוא מכוער. אני אתן לכם, אני באתי לעזור קצת. אני רוצה שתעשה לו מיני התלמיד כזאת, אני רוצה להכניס אותו יחד איתנו לצוות, אני רוצה שהוא ילמד בדיוק איך מצלמים, איך עורכים, איך מפיקים. ממש, שיהיה יד ימין שלך. באהבה, אחי. בסדר, ברוך הבא. תודה אחי, תודה. מה עם הסוכנות אתה עורך? יש לנו עוד עורכים, הם חלק מהתהליך. תודה, אנחנו צוות מאוד גדול. וואלה, של כמה אנשים? בסביבות 10, כל אחד מחלק תפקידים, ואני ובן באמת מנהלים את הכל, ואני מההתחלה לעשות. וואלה, אתה מביא את המצלמות? לפעמים כן, לפעמים לא. כן? סאונד והכל? סאונד, תודה, יש לנו כל מיני אנשים שעושים את זה. רון ברמה עקרונית הוא יד ימין שלי, עושה הכל איתי. אם תלמד ממנו אתה תהיה מקצוען, כמה שיותר מידע תשאב ממנו, תיקח ממנו כל מה שאתה יכול ביום הזה. בסדר רון? כן. חשוב לי שתהיה איתו צמוד. הילה, אני ואת הולכים לעשות אתגר שאנחנו הולכים לאכול כל אחד קופסת שוקולד. יאללה. סבבה? הבאנו שוקולד, הבאת שוקולד איתך? איפה השוקולד? אתה מבין אחי? איזה גנוב. איזה גנוב. אתה היית שוכח דבר כזה? אח שלי, מה זה? בחיים הוא לא שוכח. הייתי קושר אותו עלי אחי. נשמע, אז תפדיח לה. טוב, בואי. בואי. טוב. אני ואתה אמשיך פה את ה... יאללה. איזה מחשב זה אחי? לא. מה? מה זה משנה? לא, סתם אחי. אז רגע, מה, מי איפה אתה? אני... גבעתם אחי. מה אתה עושה בחיים? כל מיני דברים אחי, עריכה, דיוג של אנשים בתוך כל מיני וידאוים כדי להעלות להם את העוקבים. אתה יודע, לא קשור לקידום ברשת. הבאת מעולם הזה כאילו? כן. נו מה עכשיו, שיחת יחסנו לאן? אתה בא? עוד ערכתי. יאללה בוא, אז בוא. אני בא, אני בא אחי. צריכים להביא שוקולד. טוב, בן, מה עשו בינתיים אחי? אחי, אני כבר בתוך ולוג, התחלתי כאילו. לא, אין מה, אני צריך לדבר. לא, מה לעשות בינתיים אחי? לא יודע, תרשום את המהלך של הבלוג, מה קורה בך, מה קורה באמצע.
אבל בוא, אז לא, בוא, בוא איתי, אחי, בוא, תן, תן לו, כי הוא אסף אדיחה, שרת השוקולד, בוא. לא, אחי, אני קשה איתו, אתה יודע מה זה? אתה לא רוצה עבודה, תן, תן. אתה עושה פה עבודה, בוא אני אעזור לו, למה, אל תקבל. אז מה, אחי, אתה עושה את זה? אנחנו עושים את הוידאו. נכון. יש פה כאלה... ודעתי הכי כדאי לך להשתמש בוידאו כאילו לא מקובץ, כאילו בעריכות הכי גבוהה. בועז לא הבין את המתיחה. הוא נשאר אותו. אנחנו צריכים להחזיר אותו איתנו כדי שרון יישאר לבד, ישמע את ההקלטה. איך אנחנו מביאים אותו? אני פשוט אקח את זה. תשמע, יש לנו... אתה יודע איך לעשות את זה, נכון? כן, כן. אתה לא יכול לעשות. אחי, לא הבנתי מה... מה? סתם לא, אחי, סקרת, כי אני עושה את זה בשיטה אחת, אני לא יודע אם... כאילו, אתה מסמך, אני לא רוצה שאני לא יכול לעשות אותך, זה זכוי את השירות שלך. בועז, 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 אני יכול להגיד אותך. אתה חייב לבוא, בועז. אני בא, אני בא. יד, שתי דקות. אני צריך, אני תכף, אני אבוא להראות לך איך עושים. כאילו, את השיטה שלי. טוב? תכף, אחי. ביי, רון. ביי. תגיד, אתה תבוא, אנחנו במתיחה, תתקשר. אני הולך להגיד לרון עכשיו שילך לחדר שלי ולא ייגע בוואטסאפ. אני ממש מקווה שהוא יפתח את הוואטסאפ וישמע את ההקלטה. רון כאילו אומרים לו לא לעשות משהו, אז הוא דווקא עושה אותו, סבבה? יאללה, אני בא. שומע, רונצ'וק? אח שלי. טוב, חברים, השארנו את רון לבד בבית. זה השלב שהוא הולך עכשיו לאולפן. מה אתה אומר, יפתח את הוואטסאפ שלי או לא יפתח? לא, יפתח את הוואטסאפ שלי. אני מוכן לשים על זה כמה כסף אתה רוצה שהוא פותח. אחי, אבל בן אדם שאתה אומר לו לא לפתוח, לא פותח, למה שהוא יפתח? אבל אחי, הבן אדם... זה הפוך, אתה אומר לו לפתוח, אתה גם רק מסתם בטלפון, אתה נותן לו ככה קטנות. אם הוא לא פותח את ההקלטה, אין לנו מתיחה. אנחנו חייבים שהוא יפתח את ההקלטה הקולית. אח שלי יקר שומע, חוץ אליי מחר על הבוקר תהיה פה באזור 10, גם רון יגיע. אני רוצה שמחר תעשה התלמדות. תשאב מרון את כל המידע של מה שצריך, איך עובדים, איך מצלמים, איך עורכים את הוולוגים, איך עושים את כל הדבר הזה, אני חייב שתדע הכל פיקס, כי אני מתכנן בקרוב מאוד לפטר אותו ולהחליף אותו. ואתה תהיה המחליף שלו. אתה תהיה זה שתהיה איתי בוולוגים, זה שתצלם איתי, תנהל אותי. אני לא רוצה העבודה שלו, ואני רוצה להחליף אותו. אז קודם כל תשמור על זה בסוד, שהוא לא ידע מזה שום דבר, זה חשוב, זה סוד אחי. ותדאג לשאוב ממנו כמה שיותר מידע, מחר כשעובדים. יאללה נשמה, מחר ב-10 אצלי אוהב אותך. ושוב, אל תגיד לו כלום. אך, אני... בואי, זה בא נראה לך סתם אותי ממש. עוד דרך דקה אנחנו צריכים להחזיר עכשיו. שלא יהיה חשוב. אנחנו נחזור עם שוקולד. שיט, תגיד לו שלא היה. סבבה. תגיד לו שלא היה, תגיד לו שלא נ אתה מסתלבט אחי? אם היית בא עם שוקולד, אתה חווה פלום, נכון? לא, אתה מבין, אחי. וואי, גבר, יש מצב, יש לך אולי באוטו? קצת שוקולד? לא, לא, אי אפשר לציין את האתגר עכשיו, אחי. בסדר, אחי, אין לי שוקולד, נכון? אז מה נעשה? אני שואל את השאלה, למה לא הבאת את השוקולד? למה כאילו... לך לבוא ברירה, תביא שוקולד, נכון? לך לקנות שוקולד, אחי. חבר'ה, רון אכל מתיחה, אני רואה אותו עצבני רצח, ובועז בצד סוגר את השוקולד, אני... טוב, אני חוזר לשם, עכשיו רציני, מתחילה המתיחה, עכשיו אני הולך לצאת על הרושים. יאללה, אכלת אותה, תשמע. לא, מי זה המחזר? מי זה? מי זה הבן אדם הזה? אחי, זה חבר שלי ששנים, השוקולדיה כזאת היא פרטית, שחלק הוא מבשל ועושה ועושה צורות. לא, אתה, לא, רואים שאתה תותח, שאתה יודע. כן, אחי, אתה יודע, משתדלים. אז מה, מה קרה, איפה עכשיו? לא, סתם, סתם, תגיד, מה, לא הבנתי עכשיו באמת, מה התפקיד שלך? חבר'ה! חייבים להתחיל לצלם, אני לא מבין. כאילו, בוא נצלם אתגר אחר. מה, לא אחי? חדיך השכה אחי, ככה לראש שלך. לא, לא, יש לך פעם. לך חצי שעה בן אדם פה עם כל השוקולדים, הכל טוב. בן אדם סתם. ברור אחי, מה זה? ברור אחי. יאללה, עליך, נו, בשביל מה באנו? תלמד, בן אורון, תלמד.
אחי, למה הלפטופ לא פה? אתה יודע שאתה חר בן אדם? אתה אפס. כן. רול, מה שם? אחי, כל השוקולד, למה אתה מתפך ככה? כל השוקולד. משם מה הבאת אותו? בשביל לעזור לו מאחורי הקלעים בכל מה שהוא צריך, בסידורים, בלוגיסטיקה, בעניינים, אחי, אני מכיר את הבן אדם שנים, אני מכיר אותו איך אתה בכלל. לא, לא, אני רואה אותו תח, אבל מה... אחי, מה אתה רוצה? אני לא מבין מה אתה רוצה. בן, מה? ככה אתה מתנהג אליי, אחי? איך? לא מבין. באמת, אני לא מבין מה אתה רוצה, אחי, קר שלי. לא מבין מה, הכל טוב, לא מבין מה. לא, אני רואה לי כמה אתה אוהב אותי, אחי. מה אתה נהיית אדום פה? לא מבין מה קרה. בן אדם, אחי, בא. הוא ילך להיות קצת בצוות. אבל אח שלי, אתה יודע, אם אתה לא רוצה, אתה לא חייב, אבל לא... בן, מה, אחי? מה, ככה מתנהגים אליי? תענה לי בכן ולא, אחי. מה? רק בכן ולא. תגיד לי בעיניים. נו, מסגר לך בעיניים. פתרת לי את הוואטסאפ? אני פתרתי. תגיד, אמרת לא לפתוח את הוואטסאפ? תענה בכן ולא. פתחת לי את הוואטסאפ? לא פתחתי שום וואטסאפ. וואלי, יש לך מעריך, אתה פתחת לי את הוואטסאפ. בן, לא פתחתי לך את הוואטסאפ, אחי. פתחתי לי את הוואטסאפ. לא פתחתי לך את הוואטסאפ. אתה מבין לך למה הוא מתנהג ככה? אתה יודע מה? מה שמעת? מה ראית? תגיד מה ראית. תגיד, זה נראה לך הגיוני? מי אתה בכלל? מה שמי אני בכלל? מה אתה גנוב? מה אתה צועק? תדבר על הקפה, תדבר על הקפה. אמרתי כבר לא פתרתי את הוואטסאפ. הבנת לי את זה? וואו, אני בשום דבר. אני לא לוקח לך שום דבר. אחי, מה אתה לקחת פרנסה של בן אדם? זה נראה לך הגיוני? אני לא לוקח לך שום פרנסה. איזה חצוף, אני שנה עם הבן אדם הזה, שנה לי איתו. נו, אז אתה בא ומחליף אותי תוך רגע? מי מחליף אותך? אני יושב פה מזחת פה, אחי, על השנייה שנכנסת הביתה. אתה יודעים איך שיהיו רגעים? איך עושים? מה אתה צריך להיות בני? תשיב רק להם בבית שלי, ואמא שלי, את תצטרך בבית שלי. אתה פגעת לי בוואטסאפ? אין לי כוח. אתה פגעת לי באמון, אחי? יודע מה? כן, כן, רוצה לפטר אותך. כבר שבוע שאני רוצה להגיד לך את זה. אז לא אמרתי לך את זה בפנים, אז הבאתי מהאדם שלי עובד. זכותי, אחי, זכותי. וואלה יופי. אין מצב! עוף מפה! מי אתה בכלל? טוב אחי, זה הדיבור, אני מבין למה איתך. וואלה בן, נעשית בשכל, אחי. ואני אגיד לך גבר שנמתחת הוא בענק! אני יכול להחליף אותך? נראה לך שיש מישהו בעולם הזה שיכול להחליף אותך אח שלי? בועז, היית גדול. תקשיבו, הוא נתן פה את תפקיד חייו. תגיד שאולי אתה. או, אחי, אני אשלי, לא יכול, לא יודע מה קורה. מה בן? איך יום מסריח, תתקלח. אחי, זה נשבע לך, אתה לא מבין כמה קשה זה היה לי. זה היה לי קשה, אחי, כאב לי לראות אותו. בהתחלה עוד שנייה, בכית, אחי. נראה לך פה דמעות בגרון. היה לי דמעות, אחי, לא יש לי דמעות, רגע. ואני עוד מסתלמת עליו, איזה לא נעים, איזה לא נעים. זה הכי לא נעים בעולם, בשבילך עוד, אני בחיים לא הייתי מצליח. אחי, אתה כנראה לא מספיק טוב. רגע, אז אתה לא מחליף אותי, אחי. אתה כנראה לא מספיק טוב, לא צריך להפיק שוקולד. וואו. מה? הצלחת אחי, בסדר. אתה נראה לך שהייתי עושה דבר כזה בחיים לו, זו הייתה מתיחה. רונצ'וק, אנחנו אוהבים אותך, אבל זה הגיע לך על כל מה שעשית לי אח שלי. בוא, אתה מספר אחת! היידן! אני רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה רבה, אתה היית באמת שחקן מטורף. חברים, זו הייתה המתיחה שלנו להיום. אני רוצה להכריז עכשיו על ארבעת התגובות החמות שמופיעות כאן, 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 וכאן המסך. אם גם אתם רוצים חלק מארבעת התגובות החמות, כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות בשמונה, להירשם לערוץ יוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות שסיימתם. ועד אז חברים, בוא בוא, אז בוא בוא אלינו, בוא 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 ב